גרזיצ'יץ', רוצ'ט, סייף, כדור אצל חסרמה, גבאי חופשי בצד ימין, וגבאי מקבל את הכדור הזה, מעלה אותו לתוך הרחבה, והנה השוויון! אחת אחת! אחמד עבד שם את הכדור הזה בפנים! זה קורה כאן בדקה 90 בבלומפילד, בשניות האחרונות שלפני תוספת הזמן. הפועל תל אביב ירדה לאחור לאחר שער היתרון של סלים תואמה, אבל קריית שמונה חיפשה את השוויון הזה. גבאי מעלה את הכדור, עבד נכנס מצוין ונוגח פנימה. כן, אז סוף סוף קריית שמונה מקבלת הגבהה מצוינת מגבאי. איזה כדור נפלא, מדוד.